בוקר טוב, ברוכים הבאים. בית של תקווה, הבית ברחוב גמלה, כרמיאל. כאן הכל התחיל לפני עשור. החלום שלי קרם אור וגידים. ברוכים הבאים. כאן זורעים תקווה גם בין שדה קוצים. חלק מהמדריכים שלנו הם אנשים עם ידע מניסיון, עמיתים מומחים. זה כוח מרפא. כשאני יכול לתת מעצמי ולא להיות תלוי רק באחרים, זה מרפא גם אותי. כמו שהבתים האלה מרפאים גם אותי, את יעל. חיפשתי מקום אחר שיהיה לאנשים לא בתוך כתלי בית החולים, אלא בקהילה, כי כולם בסופו של דבר הם אנשים, הם לא ההבחנה שלהם. אני חושבת שמאז 7 לאוקטובר זה הרבה יותר חזק, אין משפחה שהיא לא בהתמודדות. גם אם מישהו מהמשפחה היה שם, גם האנשים מהעוטף, גם האנשים שחיים על הגבול בצפון הארץ ועדיין יום יום נמצאים במלחמה. כשאני הגעתי לבית של תקווה, הגעתי בלי אמונה בחיים, בעולם, באנשים. אני חושבת שהמקום הזה מהווה עבורי החלמה. גישה שבה אדם לאדם הוא גלגל הצלה. חייתי פה 6 שבועות. וזהו. ואז סיימתי עם אשפוזים בעזרת השם לנצח. זה בית שהוא בית, הוא פשוט ליטרלי בית. לבוא לפה ולאכול מסודר ולהתחיל להעריך את עצמך ואת הגוף שלך ואת הבריאות שלך, לא רק מבחינה פסיכיאטרית, ממש מבחינה כאילו אפילו פיזית. בסוף זה יוצר מצב של בית, ואז אתה לומד. אוקיי, אז ככה אני צריך שיהיה בבית שלי. זה בן אדם והוא צולל למים, ואז לאט לאט הוא מתפרק. שזה נראה לי, אולי זה גם ההגדרה הכי יפה לבית של תקווה, כי אתה מתפרק, ואז בסוף אתה מסיים כבן אדם שלם. לי עזר המון טיפול, המון סבלנות, וצוות שנתן לי את כל כולו. קיבלתי אנשים וצוות שראו אותי, לא דרכי, לא מעליי ולא מתחתיי, הם ראו אותי. והם הקשיבו למה שאני צריכה, והם גרמו לי לשאול את עצמי שאלות של מה אני צריכה, את השאלות הנכונות. אני חושב שזו פעם ראשונה בחיים שיכולתי להרגיש טוב עם עצמי ועם מה שאני. מה שאני עושה או לא עושה, זה בסדר. פשוט אני וזה בסדר. זה בסדר גמור. אוקיי. הייתי אבוד לפני שבאתי לבית המאזן, בית של תקווה. פשוט הצילו אותי, אני מרגיש שהצילו אותי. כאילו אני עוזב משפחה, את האמת. כאילו, אבל אני מוכן עכשיו לעזוב, כי נתנו לי את הכלים להתמודד עם החרדות. ועוזרים לך פה לפתח את הרצון הזה, לטפל בעצמך. זה הדבר הכי מהיר ואינטנסיבי שהיה לי, ועדיין אני מרגישה שזה הכי מדויק לי. אני אופטימית. אני לגמרי אופטימית, ולא הייתי אופטימית. זה מדהים, כי זה היה בסך הכל 5 שבועות, אבל זה שינה את החיים שלי
ממקום של לחשוב שאין לי מקום בעולם, למצב של לקבל את עצמי וללמוד חזרה לאהוב את עצמי. אני בהחלט מצפה ומקווה ומתפלל לצאת שלם יותר מהמקום הזה. מי שמתבייש לבוא או לעשות, זה החלק הכי קשה, זה להתגבר על הבושה הזאת, שבכלל אני צריך עזרה, אני אדבר עם בן אדם זר, אני אשתף, בחיים לא הייתי מדבר עם אנשים, אני יודע לפתור את הבעיות לעצמי, אף אחד לא יתערב לי. אופטימי, אני רואה שדברים שאני עושה פה עובדים. לי בכל אופן זה עובד, אני מחכה להגיע לפה. זה הבית. מי שבא לפה, קודם כל, בוחר להגיע לפה. והזרע הראשון בעצם, או הצעד הראשון, בדרך שלמה מתחילה מצעד ועוד צעד. אבל גם לפעמים אחרי שנה, אחרי 5 שנים, אחרי עשור, אנשים כותבים לי על תהליכי חיים, שולחים לי את טקס החופה שלהם, מספרים לי שסיימו תואר, מספרים לי איפה הם בחיים. וזה, אי אפשר לתאר אפילו את גודל ההתרגשות, לשמוע מאותם אנשים שצריכים רק אדם אחד שיאמין בהם. אני ממש מסתכלת על אנשים שליוו אותי בכל התהליך הזה, וזה ממש נותן לי השראה. כמה זה חשוב שיש מישהו שמאמין בך, שיודע לראות אותך ולהגיד, אני יודע שזה קשה, ואני יודע שזה זוועה, וזה נורא, וזה לא נוח ולא נעים, אבל אני איתך, ואפשר לצאת מזה. וזה מרגש אותי מאוד, גם להיות חלק מדבר כזה. יש לי שיר שהייתי שרה אותו תמיד לעצמי בכל מחלקה שהייתי בה, גם בבית המאזן, שיר של אדל. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love.